בתמונה שלפנינו אנחנו רואים כרגע בשידור חי ממצלמה שנמצאת כרגע מעל לבניין שבו אני נמצא, מרחק כ-400 מטר מן המגורים הישראלים, ואני אולי אצביע לכם על המקום המדויק. ובכן, אנחנו נמצאים כרגע כאן, בבניין הזה, והמגורים הישראלים נמצאים כאן, אבל מן העבר השני. אנחנו מצלמים כרגע מכאן לשם. המחבלים נמצאים כרגע עם הישראלים באזור הזה, אבל עם הפנים אל הצד השני, וכאן בערך מתנהל כרגע המשא ומתן בין הישראלים לבין נציגי המשטרה ומשרד הפנים. כאן לידי כרגע באולפן נמצא אחד מן הישראלים שהצליח לברוח מן הבניין, זהו טוביה סוקולסקי. טוביה, אולי אני אשאיר לך את מלאכת התיאור מה קרה בדיוק בשעה 4:30 בבוקר. בשעה 4:30 בבוקר שמעתי צעקה של גוטפרונט יוסף, חבר'ה תברחו. ובאותו שנייה ששמעתי את הצעקה הזו, איבדתי גם מבט לכיוון איפה שבאה הצעקה, ובדיוק לפני הדלת שלי היה פרוזדור ששם עמד גוטפרונט והתאבק עם אנשים אנחנו רואים ברקע את התמונה אגב של החדר שלך משמאל. אם תסתכלו היטב אתם יכולים לראות כרגע את הבניין, ואם המצלמה תלך קצת אחורנית נוכל לראות את כל האזור, אבל זה יהיה מאוחר יותר. אולי תמשיך בינתיים בסיפור. באותו שנייה הסתכלתי לכיוון הצעקה וראיתי דבר מוזר, שגוטפרונט יוסף נלחם עם אנשים. הוא לחץ על הדלת מכיוון אחד והם לחצו לכיוון שני, הדלת הייתה כבר פתוחה כ-20 סנטימטר. מיד באה במחשבתי שזו היא התקפה של ערבים, וכאן אני באופן אינסטינקטיבי רצתי לכיוון החלון. בדרך עוד הספקתי לראות ששפרינגר יעקב מנסה לסגור את הדלת של החדר שלנו ולשים מיטה על הדלת, ובאותו שנייה באיזושהי מהירות מסוימת, זה מהירות גדולה, תפסתי מכנסיים, זה במקרה מכנסיים של יעקב שפרינגר שאני לבוש בהם, בפיג'מה שאני כרגע לובש אותה, ככה אני יצאתי החוצה בלי נעליים. אתה קפצת החוצה? קפצתי החוצה מהחלון. בזמן הקפיצה שלי, באותו שנייה שמעתי צרור של יריות וזעקה של בן אדם, וזה נתן לי עוד יותר אומץ ממש לברוח ממקום הזה. רצתי לכיוון אחורי של הבית שלנו. אני מאוד מודה לך, אבל תוך כדי זה אני מקבל כאן שיחה טלפונית לגבי החדשות האחרונות לרגע זה, ומוסרים לי כאן שברגע זה נמסר על ידי תחנת השידור השנייה של גרמניה, כן, שכל המשחקים הופסקו לשעה זו. כלומר, עדיין אין החלטה אם כל המשחקים אומנם יופסקו לחלוטין, על כל פנים הם הופסקו. מכל מקום, הישראלים עצמם החליטו כבר להפסיק את השתתפותם לאלתר באולימפיאדה, ומיד לאחר שישוחררו הישראלים שנמצאים בבניין, הם יחזרו לארץ.